שלומית, בחיים שלי לא הייתי במכונית כל כך הרבה זמן. בכל מה שראינו זה עצים. אם אני אראה בניינים גדולים, כמו בתוכנית דאלאס, אני אגיד לך. שלומית, אני מקווה שאת בסדר. יש בנים שאת אוהבת? אני מתגעגעת אלייך. מה הולך עם האסתמה? אני אגיד לך איך בית הספר שלי. אם הם אומרים לנו ללבוש חצאית לבית הספר, אני בורחת מפה וחוזרת לארץ. אני מביט מהחלון וזה עושה לי די עצור. האביב חלף עבר לו, מי יודע אם ישוב. הליצן היה למלך, הנביא נהיה ליצן, ושחר שלומית, כשעוברים לאמריקה אז נעשים עשירים. בואי אני אגיד לך משהו. ידעת שבאמריקה יש ארונות כל כך גדולים שהם צריכים לשים מנורה בתוך הארון? אני לא ממציאה, אני אשלח לך תמונה. כתבתי לך שיר באנגלית. את מאמינה? כל השיר באנגלית. Boy, girl, yes. Book, girl, yes. Book, book, book. Girl, yes. לילדה הכי חמודה בכל אמריקה. תודה על התמונה של הארון שלך, זה מה זה מקסים. הראיתי את זה לאמא שלי ולאח שלי. הם לא האמינו. דרך אגב, כולם כבר יודעים שהיית חברה של נועם, אז זה כבר לא סוד. דרך אגב, כמה בנים מצאו תחבושות בתיק שלי את, והם מה זה השתגעו. אם זה היה קורה לי, הייתי מתה. בקיצור, זה אומר שלי את כבר קיבלה. מתי הבית ספר שלך מתחיל? אם הם אומרים לך ללבוש חצאית באמריקה, את חייבת לשלוח לי תמונה. אח שלי ואני פשוט נמות. אולי אם הם יגידו לך ללבוש חצאית, אז תחזרי כבר לארץ. Ôi trời quá hương thuê vời nàn trên tràn giấy Qua lời ca sông mà hơi xưa nè chim bao Nay nằm nơi đâu núi gọi sông ngào יש לנו טלוויזיה צבעונית ואת יודעת משהו? באמצע הם מפסיקים את התוכנית ומראים עגבניה ענקית או ספגטי. אבא שלי אמר לי שבאמריקה הם מראים פרסומות בטלוויזיה, כמו שאנחנו עושים ברדיו. דרך אגב, אין כתוביות. אבל אבא שלי אומר לנו על מה התוכנית, ואז אנחנו מבינים. אלי, בואי אני אגיד לך כמה מכתבים כבר שלחת לי. עד עכשיו, רק רגע, אני הולכת לבדוק את הדואר. בסדר. עד עכשיו קיבלתי 12 מכתבים וגלויה אחת. בבקשה תכתבי יותר. דרך אגב, אני כל הזמן לועסת מסטיק.
היום הלכתי למכולת ואמרתי, תן לי שתי מסטיקים. אחד בשבילי ואחד אני שולחת לך. אני לא מאמינה שליאת קיבלה וסת. היא כזאת סנובית. טוב, בואי נעשה הסכם. אם את מקבלת, את חייבת להגיד לי מיד. ואם אני מקבלת, אני חייבת להגיד לך מיד. ואם אנחנו אוהבות איזה בן, אנחנו חייבות להגיד אחת לשנייה מיד. שלומית, היום ראיתי את הדבר הכי מדהים שראיתי בחיים שלי. שלושה אנשים בלונינים, בבת אחת. כמו בסרט, אבל זה היה באמת. ואני לא ממציאה, באמת ראיתי. שלומי, היום למדתי מילה באנגלית. שופינג. אין לנו את זה בעברית. רק אמריקאים עושים את זה. את הולכת לחנות, גם אם את לא צריכה לקנות שום דבר, ואת מסתכלת על דברים בחנות וחושבת אם את רוצה לקנות אותם. אמא שלי סיפרה לי על זה. אז אם למשל מישהו מתקשר ואת לא בבית, את יכולה להגיד שאת הלכת לעשות שופינג. אבל אני אגיד לך משהו מצחיק. באמריקה הם עושים חזיות לילדות קטנות אפילו אם אין להן חזה. אלי, הראיתי את החזייה ששלחת לי לאמא שלי ולאח שלי. אנחנו מה זה צחקנו? אני חושבת שאנחנו עדיין צוחקים. דרך אגב, עכשיו יש שיר ממש יפה ברדיו. עכשיו יש שיר גרוע. עכשיו יש שיר מגניב. עכשיו יש עוד אחד מגניב. שלומית, אני הולכת למצוא לי בייביסיטינג בשביל להרוויח כסף כדי להתקשר אלייך בראש השנה. זה עולה $2 לדקה. אז אם אני עושה בייביסיטינג 5 שעות, אז נוכל לדבר 5 דקות. שלומית, היום ראיתי את הדבר הכי מוזר שראיתי בחיים שלי. גשם, באמצע אוגוסט. את מאמינה? אמא שלי אמרה שבאמריקה יורד גשם בקיץ. אני לא ממציאה, זה באמת קרה. שלומית, בבקשה תכתבי יותר. Thank you.
watching blackbait, the monkey chew. Boy, la, baby, na, no, change your parfum. Quên mẹ chúng tôi chỉ là văn chương. Ôi trời quá hương thuê vơi nàng trên tràn giấy. Nên ở nơi đâu núi gọi sông nghèo. Elisheva want grade 7 mathematica. Okay. שלומית, אנגלית זו שפה ממש קשה. זו שפה כל כך קשה שאפילו לאמריקאים קשה לדבר אותה. We have a grade 6 and there's an advanced section. אנגלית כל כך מסובכת שהם כל הזמן צריכים לעצור ולהיזכר במילים. ישראלים מדברים בקצב נורמלי כי עברית הרבה יותר קלה. היום אמרתי בפעם הראשונה משפט שלהם באנגלית. The fitting rooms are that way. The blue door? Yes, the blue door. I can just tell you אמרתי כחול קודם ואז אמרתי דלת. There's nothing באנגלית הכל הפוך. Talk with math teacher on Monday, but I'm not the math teacher. שלומית, תשלחי עוד מסטיק. בסדר. בסדר. אני אגיד לה. בסדר. עושה לי די עצוב. האביב חלף עבר לו, מי יודע אם ישוב. הליצן היה למלך, הנביא נהיה ליצן, ושכחתי את הדרך, אבל אני עוד כאן. חמודה בכל הארץ. אני מתגעגעת לשירים ברדיו, אפילו לגרועים, ואני מתגעגעת לאוכל נורמלי. ועכשיו אני מתחרטת שלא נתתי לך את הנדנדה כשתפסתי אותה קודם, באותו היום שעליית הייתה ממש סנובית. אני חושבת שאני אפילו מתגעגעת לליאת. אחרי שנתיים הם חוזרים ללא תשובה. אנשים חיים מחפשים סיבה לנשום, ובין שנאה לרצח מדברים על השלום. ויהיה טוב, יהיה טוב, כן. לפעמים אני נשבע. אני לא יודעת עוד כמה נהיה כשאני אפגש שוב, אבל שלומית, אני אחזור. איתך אני נשאר. שם למעלה בשמיים, עננים לומדים לעוף, ואני מביט למעלה ורואה מטוס חטוף. ממשלות וגנרלים שחילקו לנו את הנוף, לשלהם ולשלנו
מהחלום לראות עם כל זה